ועכשיו בואו נרקוד קצת. ריקוד הזומבה סוחף אחריו כבר משנת 2010 מאות נשים וגם גברים. צוות הנוער של טלקרם השתתף במופע זומבה ענק שהתקיים באולם הספורט של המרכז הקהילתי וגילה מה סוד הקסם שבזומבה. שמחה, עושר, סיפוק, מה שאתה רוצה. המון אנרגיות, המון כיף. זה גם מאוד מחבר לנשיות, תנועות הגן, מאוד כיף. מה המשותף לנשים בהיריון, נשים צעירות, מבוגרות ואפילו קצת גברים? הופעתה של טניה בירצלי מארצות הברית סחפה את ההמונים שנערו מרחבי הארץ אל אולם הספורט של מתנ"ס בית הכרם. הרבה קצב, שמחה, זיעה, בגדים מיוחדים, דוכנים. בקיצור, במילה אחת, זומבה. אז מהו בעצם ריקוד הזומבה? ומדוע סוחף אחריו את ההמונים? ואיך זה בכלל התחיל? היה איזה מדריך זומבה בארצות הברית, מדריך כושר בארצות הברית, מדריך אירובי, שהוא שכח את הדיסק שלו והוא הביא פשוט דיסק מהאוטו שלו, הוא היה דרום אמריקאי כזה. פשוט הוא התחיל להכניס ריקודים שלו ונורא אהבו את זה, אז הוא התחיל להמשיך להמשיך להמשיך. פירוש המילה זומבה הוא לזוז מהר ובכיף. זו מסיבה גדולה וספורטיבית, המשלבת פעילות גופנית, אירובית, תוססת ואנרגטית, המביאה לשריפת קלוריות משמעותית. אני פתחתי קבוצה שנה שעברה של זומבה. בתחילת השנה התחילו לשמוע על זה אנשים, התחילו להגיע אנשים. הייתה קבוצה מאוד יפה השנה שהשתלבה. עשינו קבוצה של מבוגרים וילדים פה בבית הכרם. שיעורי הזומבה הפכו לפופולריים תוך זמן קצר והתפשטו כמו אש בשדה קוצים בלמעלה מ-100 מדינות בעולם הכוללים כ5 מיליון מתאמנים בכל שבוע. טניה בירצלי נחשבת למלכת הזומבה בארצות הברית. 3 הופעותיה בישראל הביאו מאות נשים לרקוד יחד עם המלכה במקצבים לטיניים שונים המעלים את האדרנלין, שורפים קלוריות, מחזקים את סיבולת לב ריאה והרבה גמישות. יש הרבה סגנונות, יש סלסה, מרנגה, רגטון, מגוון. יש בזה כלילות וזה קל, זה 4-4, זה תנועות נורא פשוטות. כן, אני אף פעם לא התחברתי לריקוד, זה פעם ראשונה שרקדתי, פעם ראשונה שאני בכלל עושה ספורט ואני מכורה. אנחנו עושים את הכל כדי להרגיש טוב עם עצמנו, כדי להוציא את האנרגיות שלנו, כדי לרקוד. זה נכון שזאת תופנה, אני מאוד מקווה שנצליח לשמר אותה. זומבה זה דרך חיים. דרך חיים, זה פשוט עושה כיף לא נורמלי, אנרגיות מטורפות ואוויר לנשימה. זה בעיקרון בא מקולומביה. כמה זמן זה בארץ? בארץ זה מינואר 2010. אני חושבת שכל אחת יכולה לרקוד זומבה, זה ממש קליט. מטרת הזומבה היא לאפשר לכל אדם להתנסות ולהצטרף למסיבה, ללא ניסיון קודם, רק לבוא וליהנות. אז מה הפלא שהלהיט החדש שכבש את העולם הגיע גם אלינו? אני אישית שואפת לפתח את זה כמה שיותר, שאנשים יכירו בכלל בזומבה, והזומבה זה טרנד שהוא יחסית חדש, ככל שנפרסם אותו יותר ככה יגיעו יותר אנשים, וזאת השאיפה שלי בעצם, שאנשי בית הכרם יכירו ויגיעו וייהנו איתי.